יש לך להגיד היום? אני עושה סרטון. היי. שלום. מה אתם רוצים להגיד על היום? יום נפלא. חג שמח. תודה. שלום. ותודה לשידור חי. בבקשה. היום עשינו כיף, ואנחנו הלכנו להרבה מקומות. ביחד עם הלוטי, ועושה את הסרט הזאת, והלכנו איתה אל מקומות, איפה שהמקדשה, וגם הלכנו לגניות, וגם הלכנו הביתה, וגם אנחנו. וזה כל שידור חי. ביי. ביי. בסדר. שלום. אמא, רואים אותי? גם אני, אלכסנדרה, כמובן צלמת על שיט. אז אני רוצה להגיד שהיום היה כיף. בוס רוצה ללכת לגן בוטני, אבל אני עייפה מדי. אולי אחר כך אני אלך לגן בוטני, או שלא, או שכן, או שלא. בינתיים בוא נראה מה יש לטיני להגיד. טיני. סתם זאתני. אוי זה חמודה. טיני, מה יש לך להגיד? בוא נראה את הפרצופים שלך, תראינו. פרצופים. אלכסנדרה, את יכולה לצלם. אוי זה חמודה. שלום. שלום. תצלמי עכשיו.